לכולם. רוצים להראות לכם טאבלט מזה. הרבה משחקים יש פה. רגע. יש פה הרבה משחקים. אם אתם רואים. יש פה טרמינטור. המגניב. זה טאבלט קצת ישן, אבל משנתיים. זה חברה כזאת. זה העונה השנייה פרק 1. הנה, תסתכלו. תסתכלו את המשחק הזה. רגע. נו! שיט! בואו. שכחתי קצת לשחק. בואו. קצת קשה. נו! שיט. לא. טוב, זה אין לי זמן לשחק. רגע. כעבור 5 דקות. איך נהניתם מהמשחק הזה? אז אתה שם לי לייקים כבר נהניתם מעונה שנייה פרק 1 וביי לכולם להתראות. תשימו לי הרבה לייקים וביי לכולם להתראות.